ובחנין, תאמין לי שאני מכנה בו אלימה בשלך. אין הרבה צדיקים כמוך. אל תקנה. אני מבטיח לך ש... אני רק מבקש לך דבר אחד. אני מבקש דבר אחד, שנהיה בעולם העליון ביחד, אז תלמד על הזכויות שמה. רב חנין, אני מבקש לך שתלמד על הזכויות. רב חנין, מה אתה אומר? אתה מוכן ללמד על הזכויות? אם יש השם קוראים, אל תקן אל אחד.